יש מצבים שאנחנו נמצאים עם אנשים כעסנים, יכול להיות בבית, בעבודה, בחברה. כאשר אנחנו סובלים את הכעס של האדם האחר, ואנחנו מקבלים את זה באהבה, אומר רבנו, על ידי זה אדם זוכה ליראת שמיים. וכאשר אדם זוכה ליראת שמיים, דבריו מתקבלים ונשמעים. מדוע הם מתקבלים ונשמעים? מכיוון שהדיבורים שלו הם דיבורים של דעת אמיתית. ואנחנו רואים יסוד מאוד גדול, לסבול את הכעס של הזולת, ועל ידי זה אנחנו זוכים ליראת שמיים, על ידי זה אנחנו זוכים שדיבורנו יהיו דיבורים של דעת, דיבורים של אמת, ויתקבלו בלב השומעים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.